בימים שבין יום הכיפורים לסוכות אנחנו בדרך כלל עסוקים, ברוך השם, בחנת הסוכה, קניית ארבעת המינים, כל ענייני החג, מכינים את כל ענייני החג. יש עניין מאוד גדול לקבל את האור המיוחד של חג סוכות כשאנחנו עושים את כל ההכנות האלה בשמחה. ותוך כדי זה שאנחנו רצים לבנות את הסוכה, שאנחנו רצים לקנות דבר, את ארבעת המינים או כל שאר הדברים שאנחנו צריכים לחג, תוך כדי זה לחשוב על הנקודה הזאת שהשמחה מעלה את כל המעשים שלנו, הופכת את כל פסיעה שאנחנו עושים, הופכת את זה למצווה, לאור רוחני מאוד גדול, ותוך כדי זה לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, תעזור לי לעשות את כל ההכנות לחג מתוך שמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.